ברור שאני באה למסיבה. לא, בקטנה, קצת שפעת, לא נורא. טוב, ביי. סופר טישו, נלחם בשפעת! את לא יכולה ללכת ככה למסיבה. צ'אטי! סליחה. יש לך שפעת! יש לי שפעת קטנה. אבל היא מאוד מאוד מדבקת. כשחולים בשפעת ויוצאים לבלות עם חברים, אנחנו מעבירים זה לזה את הנגיף, ויכולים להדביק את כולם. ולכן, הגנתי לך מפוח גלקטי מיוחד. נראה לך שאני אלך עם דבר כזה למסיבה? אין לך ברירה. חברים שלי הרבה יותר חשובים לי, ואם אני מדבקת, אז כדאי שאני אשאר בבית ועברי קודם, ואחר כך אלך למסיבה הבאה. מה? את יכולה לארגן לי הזמנה? החורף הזה, כשחולים בשפעת, נשארים בבית ולא מדביקים חברים.